שלום, שמי ענתי. הגעתי לבודי פלואו לפני 3 שנים ממש במקרה, אחרי שלפני זה כבר עשיתי כל מיני סדנאות ניקוי ודברים אחרים בסגנון. הסדנה הזאת הייתה עבורי מהפך גדול ושינוי תפיסתי לגבי הדבר הזה שנקרא ניקוי רעלים מהגוף. כי ניקוי רעלים מהגוף הוא באמת לא רק ברמה הפיזית וברמת המערכת העיכול, קיבלתי מתנה של לנקות גם ברמה, להתנקות ולהשתחרר גם ברמה הרגשית, גם ברמה הנפשית, גם ברמה הרוחנית. פגשתי את שלמה, שהוא באמת מנחה מדהים, יוצא דופן וגם תרפיסט. להיום הוא גם בן זוגי ואב ילדי. אחרי שעשיתי את הסדנה הזאת הבנתי שעבורי זאת פשוט שליחות להפיץ את האור הזה בצורה הכי גדולה והכי גבוהה שיש. אני מזמינה אתכם להצטרף למשפחת בודי פלואו, שהולכת וגדלה מחודש לחודש, מקבוצה לקבוצה, לתת לעצמכם פשוט מתנה של 5 ימים, מסע הרפתקה קטנה שלא עשיתם אף פעם בחיים.